نتطلع جميعا إليكم إلى عقولكم النيرة وإلى قلوبكم المؤمنة وإلى سواعدكم الفتية القوية، لأننا بعد الله سبحانه وتعالى نراهن عليكم وعلى حضوركم وعلى إيمانكم وعلى جهادكم للدفاع عن شعبكم وأهلكم ووطنكم وقيمكم وكرامتكم والدفاع عن هذه الأرض المقدسة والمباركة وعن هذا الشعب الشريف وكل إنجازات دماء الشهداء الذين سبقونا إلى الله سبحانه وتعالى. ما کاملا برای یک وضعیت جنگی آمادگی داریم، از جنگ نمی ترسیم، ولی خواهان جنگ نیستیم. ما خواهان صلح هستیم و برای صلح عادلانه در غزه و لبنان تلاش خواهیم کرد. ستة، إن استمرار الحرب وتوسيعها باتجاه الجمهورية الإسلامية الإيرانية واستغلال العراق واستغلال الأجواء العراقية كممر أمر غير مقبول ومرفوض بتاتا.
בתצפית שקיימתי עכשיו רואים ממש פרוס לפנינו את כל קו הכפרים הראשון של חיזבאללה. מה שמאפיין את המקומות האלה זה שכל אחד ואחד מהם זה יעד צבאי ומוצב תת-קרקעי עם הרבה מאוד מנהרות, עם אמצעי אמל"ח. מצאו פה מאות RPG'ים, מקלעים, טילי נונטט, ואת כל הדברים האלה צה"ל משמיד עכשיו, יעד אחר יעד, מתחת לאדמה ומעל לאדמה. אני הנחיתי את כוחות צה"ל מהמטה הכללי ומטה, שכל מקום כזה לא רק שיושמד, אלא שלא נאפשר את חזרתם של המחבלים אל תוך המקומות האלה. זה הדבר חיוני על מנת לשמור את ביטחונם של תושבי הצפון. איננו נלחמים בעם הלבנוני, אנחנו נלחמים בשלוחת הטרור של איראן חיזבאללה שכבשה את לבנון. אני רוצה מכאן לפנות ישירות למזכ"ל האו"ם. הגיע הזמן שתוציא את יוניפיל ממעוזי החיזבאללה וממרחבי הלחימה. צה"ל ביקש זאת שוב ושוב, והוא נתקל בסירוב שוב ושוב, שכל כולו מכוון לתת חומת מגן אנושית למחבלי חיזבאללה. הסירוב שלך לפנות את חיילי יוניפיל הופך אותם לבני ערובה של חיזבאללה. זה מסכן גם אותם וגם את חייך אלינו. אנו מצירים על הפגיעה בחיילי יוניפיל, ואנחנו עושים כל שביכולתנו כדי למנוע הפגיעה הזאת. אבל הדרך הפשוטה והמתבקשת כדי להבטיח זאת היא פשוט להוציא אותם מאזור הסכנה.